מי חפר את הבור הזה? מה, לא ידעתם שהיא מתה שמנה? אף אחד לא התכוון פה לכלום. אמר השוחט לתרנגולת. יש לך שבוע להעביר אליי את כל הכסף שהיינו צריכים לקבל כשעזבנו. את כל הסכום, אחותי ואני. תגבה את הכסף מחשבון השילומים של האמא והדודה שלכם בתל אביב. תגיד, אחבר קטן, רוצה לטעום מהנקניק שלי כמו פעם? שאולי, תעזוב אותי, באמת. תעזוב אותי. אני לא אעזוב אותך עד שלא תשלם לנו מה שמגיע לנו. בשביל הקיבוץ בית זה סתם קופסה ממולד בבן אדם. לך, תעשה מה שאתה צריך לעשות. אני חושב שכן.